רבים מכם חושבים שהשכונה הזו לא קיימת בארץ. אז זהו, שהיא כאן בארץ ישראל. You ain't never seen nothing like this. I'm about to blow your mind. מדובר בהרחבה האמריקאית החדשה באבן יהודה. בשכונה הזאת נבנים צמודי קרקע מפוארים ויוקרתיים. יש פה פארק ירוק גדול ושבילים ירוקים המובילים אל בתי הספר. בית הספר היסודי בית אבי, בית הספר היסודי בחר, מרכז החוגים רלף קליין, מרכז הצופים, הבריכה, פה במעלה השכונה. חינוך ילדיכם חשוב לכם? כי בשכונה הזו שמים דגש על חיי קהילה וחינוך ברמה הכי גבוהה שיש. מה דעתכם לפתוח את הבוקר עם איזה כוס קפה בבית קפה השכונתי או בחדר כושר השכונתי? כי יקום פה מרכז מסחרי שישרת את תושבי השכונה. תחשבו איזה כיף זה לקום בבוקר ולצאת לעבודה, שאתה 2 דקות מכביש החוף, 2 דקות מכביש 4 וצמוד לתחנת רכבת בית יהושע. זו שכונת שדות באבן יהודה.